שלום עבד עבדי, אני מאוד שמח שהסכמת להתראיין ושהסכמת להראות לי את הציורים שלך. יש לך מסלול אישי מאוד יוצא דופן, ורציתי שתספר לנו קצת על המסלול האישי שלך ועל מה שאתה עושה כאומן. טוב, המסלול היוצא דופן בעצם זה חלק מההיסטוריה היוצאת הדופן של בן לעם הפלסטיני, יליד העיר חיפה. מזה דורות שאני עם המשפחה שלי, עם אלה שיזדו את העיר עוד בזמנו של דהר אל-עומר, כשהוא יסד את העיר חיפה ב-1752. אני ביותי ילד בן 6 יצאנו מהעיר חיפה בעקבות המלחמה שהייתה ב-48, ומתוך הנדודות שלי במחנות הפליטים בליבנון ובסוריה יפיין בהחלט את קיומי וגם את קיום העם הפלסטיני שהוא נטול מולדת, כך שהמאפיינים שלי בעצם זה מין התקשרות לעבר, אבל באותו זמן אני גם קשור להווה ולעתיד שאני חי בו אחרי חזרתנו למולדת, לעיר חיפה, בזמן שאבי המנוח קאסם עבדי נשאר בעיר ולא יצא ממנה, עד שאנחנו במסגרת של איחוד משפחות חזרנו בשנת 1951. כך ש המאפיינים בעצם זה הזיקה שלי אל ההיסטוריה המיוחדת, הייחודית של העם הפלסטיני, אבל באותו זמן אני גם כיוצר בעיר משותפת, אני בוודאי מביא את הווי הוויזואלי שלי אל הקהל, ומתוך זה אני פשוט משלב את העבודות שלי מתוך ההתחברות שלי אל העבר, אבל בוודאי גם אל העתיד ואל ההווה שאני חי בו. אפשר להגיד שאתה אומן מגויס, שיש לך אומנות מגויסת? אני השתמשתי בנוסחה הזאת לאורך שנים רבות, ואני חושב שהמילה מגויסות היא לא מילה רעה. כל עוד שאני, כפי שגם התבטאתי ואמרתי בהרבה מצבים, אני מגויס, כן, אני מגויס לצדק. לצדק החברתי, מגויס למען השלום והזדהות שלי עם מאבקי העמים. זאת אומרת, זאת התגייסות בוודאי שיש לה גם היבט רגשית, אמוציונלי, ואני לא דוחה בעצם את העיקרון הזה, אם כן המגויסות היא למען צדק ולמען חברה יותר טובה. רציתי לשאול אותך על הסגנון האישי שלך בציור, והאם יש גם סגנון פלסטיני, איך הסגנון האישי שלך מתקשר לסגנון הפלסטיני באומנות? אני יש לציין שלמדתי אומנות בעיר זרה, בדרזדן, שבמזרח גרמניה, כך שההתחברות שלי אל האומנות הבינלאומית היא בוודאי מאוד חזקה. בזמנו אני הושפעתי מתפיסות אסתטיות וגרפיות של אומנים גרמנים כמו קטה קולוביץ וכמו לאה גרונדיק, שהיא גם לימדה אותי באקדמיה לאומנות יפה בדרזדן, ואני בוודאי בזמנו הושפעתי מהזיקה של האומנים המקסיקנים אל האומנות עצמה.
כך שהנושא שלי היה בהחלט נושא של התחברות דרך הקו, דרך הגרפיקה, אל המונים בחיסרון שיש לנו כאן, שהאוכלוסייה הערבית בעצם בישראל, אין לה מוזיאון שישמור את מורשתה. כך שאומנות הגרפיקה שאני הפסתי דרך העיתון, דרך כלי התקשורת, זה היה אולי איזשהו צעד כדי לגייס אומנים ואולי לקרב אותם לנושא של אומנות. הנושאים שאני מעלה הם בוודאי נושאים ששייכים לאומללות של העם הפלסטיני, אבל היא יכולה גם להתחבר בעצם לאומללות של עמים אחרים שנושא הפליטות נגע להם. אבל המאפיינים שאני משתמש בהם בכל זאת הם מאפיינים של הקופיה הפלסטינית, של שקי היוטה ששימשו כשקיות מטעם אונרה למען הפליטים הפלסטינים. אז המאפיינים האלה הם בהחלט נותנים סימון לנושא הפלסטיני שאני עוסק בו, אבל בוודאי אני אומן, כן, פלסטיני כפי שאמרתי, אבל בכל זאת אני לא נטול השפעות גם שונות של אומנות בינלאומית. חלק מהמשפחה שלך עדיין בתפוצות, עדיין לא כאן, אני מבין. זה בהחלט נכון, ב-22 לאפריל 1948, והתאריך הזה אני זוכר אותו ואני כל פעם מנסה לחדד אותו יותר, זה יום הנכבה של הפלסטינים תושבי חיפה, כש-70,000 תושבים פלסטינים נסו נפשם מתוך תקווה לחזור בעוד שבוע, שבועיים, ואני כילד הייתי בתוך ההמון שיצא את חיפה, גורש מעירו, ואחרי שנתיים ביותו אבי נשאר בעיר, ואז דרך הסלב האדום, דרך איחוד משפחות, אנחנו חזרנו. רק רוב המשפחות של אמא שלי ושל אבי כולם נמצאים בארצות ערב, בלבנון, בסוריה, בעיראק ובמקומות אחרים. כך שמהמשפחה שלי נשאר רק מספר בודד של קרובי משפחה קרובים. בין היתר אחותי לוטפיה, שהיא הייתה גם תושבת העיר חיפה, והיא יצאה את העיר בתקווה לחזור בעוד שבועיים, אבל היא נסעה דרך עבר הירדן והשתקמה, זאת אומרת היא עברה לסוריה ואנחנו עברנו ללבנון. כך שרוב המשפחה שלי, כולל בוודאי אחותי ובניה ובנותיה, נמצאים במחנות הפליטים בירמוק בדמשק, עד עכשיו. אתה יכול לספר לנו מה זה להיות פליט מניסיונך שלך? אני בוודאי חש גם עם ההתבגרות שלי יותר קשור לנושא של הילדות שלי במחנות הפליטים, ואני בוודאי הנושא הזה עוד מלווה אותי לאורך הרבה שנים. אבל באותו זמן, בהיותי סטודנט לאומנות בעיר דרזדן, אני גם הכרתי את הסבל שנעשה גם למיעוטים אחרים, בין היתר גם למיעוטים היהודים באירופה. ובאותו זמן גם קטסטרופות שהיו, בין היתר הנושא של מלחמת ספרד ב-1937, נדמה לי, גם נגע לי ללב, ואני בוודאי גם מתוך ההזדהות שלי עם סבלם של עמים אחרים, אז כך שאני גם קושר את הסבל האישי שלי עם באותו מעמד של אותם סובלים מדיכוי, מגירוש וגם מפליטות שנעשתה
גם בתוך אירופה ובמקומות אחרים, והיום אנחנו עדים לפליטות מאוד אכזרית שנמצאת באפריקה ובמקומות אחרים. בין היתר, הפליטות שלי, שלנו, בעצם בזה שאנחנו בעצם יצאנו ממולדת שהתקווה לחזור אליה זה בגדר של, של חלום של כל אחד. ואני מבין גם את המצוקות שאנחנו נמצאים בהן, וכן, כך אני פועל בתוך פליט לשעבר. בהקשר הזה רציתי לשאול אותך, האם אתה חושב שהיהודים בארץ רגישים לסבל של הפלסטינאים בתחום של האומנים? האם כי אנחנו רואים שהאומנות הפלסטינית די מגויסת לטרגדיה של העם הפלסטיני. האם האומנים היהודים כאן, האם יש אומנים שגם מגויסים ומחויבים לשלום או לפתרון הבעיות הפוליטיות? בתערוכה האחרונה שלי שהייתה לפני 8 חודשים תחת הכותרת מחווה לאחותי לוטפיה ממחנה הפליטים לירמוק בדמשק, התערוכה הזאת קיבלה הד גדול. יש לציין שהתערוכה נפתחה על ידי ראש העיר חיפה, ובוודאי אני גם טענתי דרך המאמרים שהתפרסמו אודות התערוכה שהתערוכה הזאת לא הייתה מתקיימת לפני 20 שנה, את אותה כותרת. ואני חושב שהיום יש פתיחות יותר מה שתמיד בנושא של להבין את האחר, על ידי גם אומנים ישראלים יהודים שאני קיבלתי בעצם עידוד מתוך הביקור שלהם לתערוכה, שהיא גם במצב מסוים כפי שנאמר לי על ידי כמה אומנים שזאת תערוכה קשה. אני לא יודע עד כמה היא קשה מבחינתם, אבל אני הבאתי את הסבל האישי שלי בתוך מכלול הבעיות ותפיסות אסתטיות לגבי העיסוק בתמונה הויזואלית, ובוודאי אני הייתי בעצם מגויס לא מבחינה פלקטיבית לנושא, אלא הייתי מגויס לחדור לעומק של המהות ושל הרגישות שלי ביותי גם פליט לשעבר, אבל גם כאיש שיש לו קשר לפליטות, בין היתר זאת אחותי וקרובי משפחה ואנשים אחרים שנמצאים במכונות הפליטים עד עכשיו. כך שאני הייתי אומר ומסכם שיש היום יותר הבנה ויותר אולי הזדהות. אני מדבר על אותם אולי מעגלים של אינטלקטואלים שאני הייתי איתם בקשר ואני ממשיך להיות איתם בקשר, ואני חושב שההד הוא יחסית טוב עם כל המצבים וכל המדיניות שנמצאת כיום בממשלה הזאת לפנות יותר ויותר ימינה, והמשטר נהפך לבלתי נסבל גם בקשר של הדמוקרטיה וגם נגד האוכלוסייה הפלסטינית בישראל, מתוך החוקים שהממשלה מעבירה בעצם כדי לבטאות את הזרם הימיני שהיום הוא שולט. אתה שיתפת פעולה עם הצייק ניספל, מאוד ידוע בזה. כן.
אתה יכול לספר קצת על השיתוף פעולה הזה, ואיך דרך זה אתה מגיע לשיתוף פעולה יהודי-ערבי? אז בזמנו, ב-1976, אני נקראתי לקבל הזמנה לבצע אנדרטה לזכר יום האדמה בסכנין, בזמן האירועים שנעשו בהריגת שישה אנשים מכפר סכנין, ערבי, דיר חנה ועוד מקום אחר, כך שכדי לבצע את המשימה הזאת בזמנים לא טובים, אני נעזרתי גם בחברי גרשון קניספל, שהוא שותף לרעיון, הוא שותף גם לעשייה האומנותית שלי, ואני מאוד זהיתי בקו הפוליטי האומנותי שלו. ובהיותו איש עסק גם בחומרים ובמרחבים של אומנות מרחבית, כך שמתוך העשייה הזאת נוצר בעצם שיתוף פעולה הדוק, הן ברעיון בתוך האנדרטה עצמה ובעיצוב, וגם במימוש הרעיון של האנדרטה שנמצאת היום בבית הקברות בסכנין, והיא תופסת מקום מרכזי בעצם בתפיסה האסתטית המרחבית של האוכלוסייה הפלסטינית. ויש לציין שזאת האנדרטה הראשונה בעצם מבחינת העוצמה, מבחינת הממדים שלה, אבל גם בוודאי שצוין באנדרטה את ההוויה ואת הראייה לעתיד טוב יותר לשני העמים. כך ששיתוף הפעולה עם גרשון קניספל ולאחר מכן גם עם אומנים אחרים, והיום יש הרבה שותפיות טובה בין אומנים פלסטינים ואומנים ישראלים יהודים, בין ערבים ויהודים. אחרי 65 שנה עדיין אנחנו לא הגענו לשלום, ומצד שני גם העם הפלסטיני לא נעלם, ובעיית הפליטים לא נעלמה אחרי 65 שנה. האם אתה חושב שכאומן אתה הפה של הפליטים, האם אתה מצליח לקרב אותנו לשלום כאומן יותר מאשר איש אחר? העשייה האומנותית אמנם אין בכוחה לשנות דברים, אבל היא יכולה כן בכל זאת להיות אלמנט שהוא יכול בהחלט לשחק תפקיד בתוך העשייה שלנו היומיומית, אבל גם העשייה הרוחנית שלנו. בוודאי מבחינה הזאת יש בוודאי צורך ויש גם חשיבות להיות האמנות הויזואלית ואמנות השמיעה והספרות. יש בוודאי יש אפשרויות, ויש גם באמת בתוך העשייה האומנותית יכולה בהחלט בלו גם בצד מסוים כן לשנות דברים. זאת אומרת, אם אני לוקח את התערוכה האחרונה שלי, שהיא הופכת למסר חשוב לאומרה, שהאומנות יכולה בהחלט לתת ביטוי לרגש, אבל היא גם יכולה לתת אולי מחשבות לשאול מבחינה ויזואלית למה זה קרה ואיך זה קרה, ועל הצופה פשוט גם להתגייס בהתאם
זאת אומרת, לפי כוח המשיכה של האומנות הזאת, יש בהחלט אפשרות שהאומנות גם תהיה כלי בהעמקת ההתקרבות, או בהחלט גם שתהיה פרופגנדה אם היא לא מנוצלת היטב. האם מכירים אותך בארץ ובעולם? האם היו לך תערוכות בחו"ל? איך אתה מתקבל? יש לציין שהאומנות שלי באומנות גם של אומנים פלסטינים צעירים, ובסך הכל מבחינת ההיסטוריה של האומנות המקומית הפלסטינית, שהיא בסך הכל יחסית מאוד צעירה, היא כן יכלה להיות אולי חלק בלתי נפרד מהנוף האומנותי בישראל. יש הרבה גורמים שכן מכירים ביותם של אנשים יוצרים ערבים פלסטינים ככוח שיש בו גם מסרים ויש בו גם איכות, כך שאפשר לציין שאני ב-2010 קיבלתי פרס משרד התרבות והספורט בהיות גאלב מג'אדלי, אז שר התרבות והספורט, קיבלתי כן את פרס שר התרבות. אני גם קיבלתי שני פרסים של עיריית חיפה על שם הרמן שטרוק, ואני הוצאתי ספר 50 שנות יצירה, שהוא ספר מאוד מרשים מבחינת האיכות של הצילומים שנמצאים פה, גם כתבה מאוד מעניינת של הגברת דוקטור טל בן צבי, שהיא התמחתה בעצם וקיבלה את הדוקטורט אודות האומנות הפלסטינית. והיום אנחנו, זאת אומרת, החשיבות של האומנות הזאת היא לא נעלמת הצידה, והיא מתבטאת בעצם בזה שאומנים צעירים הם פלסטינים, ואני אולי אחד מהם שיש לנו כן קשרים עם אומנות בינלאומית. אני הצגתי כן כמה תערוכות בחוץ לארץ, השתתפתי גם בתערוכות של אומנים פלסטינים וישראלים, לאחרונה תערוכה שהיא נודדת בכמה ארצות אירופה תחת הכותרת בונדרלנד, שכל אומן מביע את דעתו לגבי המתרחש סביבו, ואני כן הצגתי בגרמניה ובהונגריה והצגתי במקומות אחרים, כך שההתעניינות לגבי האומנות הפלסטינית בעצם היא יחסית פורה. וכיום יש הרבה אירועי תרבות שהאומנים הפלסטינים לוקחים בה חלק.